בעלי חייב לאהוב אותי כמו שאני. נשמע לך מוכר המשפט הזה? זה משפט שאני שומעת אותו כל כך הרבה, גם מבנות ובקליניקה, נערות וגם נשים נשואות, וגם מסביבי אני שומעת את המשפט הזה, של חייבים לאהוב אותי כמו שאני. ויש נשים שהגדילו לעשות, גם עושות כל מיני מבחנים לבעלים שלהם, מה הרמה שהוא אוהב אותי. מעצבנות אותם, עושות להם כל מיני מבחנים דרך חברות, כמה הוא אוהב אותי. וההנחה הזאת היא כל הזמן שגורמת לנשים לחשוב, שצריכים לאהוב אותי כמו שאני, אבל אם אני מתנהגת לא בסדר, וזה דרך אגב כלל גם לציבור הגברים, אבל אנחנו כרגע בפורום של נשים, אז אני מדברת בלשון נשית. אבל אם אני לא בסדר, למה בעלי חייב לאהוב אותי כמו שאני?